חברת האוטובוסים גלים שפועלת ברעת נלחמת בתופעת הוונדליזם שרק הולכת ומחמירה. הדרך בה הם בחרו לפעול, מצלמות אבטחה באוטובוסים. כתבתו של אחמד אבו סוויס. אם אני עומד עכשיו ככה, המצלמה הזאת מתעדת לי עכשיו? אני... מתעדת, כן. שני הכסאות השונים מתעדת, כן. עכשיו היא רואה אותך. לא רק בתוכנית האח הגדול, הדיירים מצולמים מכל זווית. ברוכים הבאים לתחבורה הציבורית ברעת, וגם כאן תזכו לצילום ובחינם. גם לייעל את השירות לתושבים. אתה רואה את האוטובוס, אתה רואה את האוטובוס, אם עצר לאנשים בתחנה, לא עצר, אם הוא עצר קרוב למדרכה, עצר רחוק מהמדרכה. לפני כמה ימים החלו בחברת גלים בפרויקט התקנת מצלמות האבטחה באוטובוסי החברה בעיר, לאחר גל מקרה הבנדליזם שגרמו לחברה נזקים גדולים. מתחילת הפעילות בזה 2009, מראשון למאי 2009 עד היום, נזרקו על אוטובוסים יידוי אבנים שגרמו לנזק, שגרמו לעצירת האוטובוס ויצא מכלל שירות יותר מ-110 פעמים. הילדים נותנים לאוטובוס לעבור וזרקים אבנים. הילדים זורקים אבנים על אוטובוסים ושוברים הרבה שמשות והרבה זכוכיות. וזה מפריע. כבר לפני שנה דיווחנו על בעיות התחבורה הציבורית ברהט. מאז כלום לא השתנה. בחברת גלים התלוננו במשטרה בעמים רבות, אבל הרגישו שזורקים את האחריות בחזרה אליהם. המשטרה לא עושה שום דבר. ואז כל פעם הם יתירו, זה ילדים משעממים, ילדים קטנים, אלה הם לעשות עם הילדים האלה. לכן אנחנו עשינו מהלך עכשיו, שזה התקנת מצלמות. בימים הקרובים מקווים בחברה לסיים את התקנת המצלמות על 40 אוטובוסים, ובמשרדי החברה בבאר שבע יוכלו לעקוב אחרי המתרחש בכל דקה. אני יודע שאני כל הזמן מצולם, אני שמח שהם מצלמו אותי, למה אני עובד חוקית ולא מעניין אותי מהמצלמות. בינתיים חלק גדול מתושבי העיר לא יודעים על המיזם החדש של החברה. למי ששמע עליו היום היה מה להגיד. אני נגד. למה? כי כל אחד יש לו משהו סודי בבתיק, בכל מקום. רוצה לשבת בנוח. שזה אולי מפריע לו גם, הוא מרגיש את זה. בתקופה האחרונה נהגיתו, אז אני רואה לפעמים מדברים בטלפון, עושים כל מיני, מתעסקים בהרבה דברים תוך כדי הנהיגה, וזה מגן, גם הוא לא יכול לדבר בטלפון, וזה דבר חיובי. בחברת גלים מקווים שהמצלמות החדשות ירתיעו את העבריינים סוף סוף, ויצליחו במקום בו המשטרה נכשלה.